ישראל היקר, האולפן הפתוח, שבוע חדש לפנינו, ממשלה חדשה לפנינו, בחירות מאחורינו, יש לפנים, יש מאחור, הכל ככה, בתוך הסלט הישראלי המעניין הזה יחד עם הקורונה, שנה כזאת, אנחנו אומרים זקני צפת, אף אחד לא זוכר. אנחנו כאן באולפן הפתוח, תוכנית כאמור ראשונה לשבוע החדש, עורך דין יורם שפטל, ערב טוב. ערב מצוין. אתה חגיגי היום? הייתי פשוט בבית משפט. זה לא קשור לממשלה, לא, אין קשר. אני אף פעם לא הולך עם חולצה לבנה, למעט בימים שיש לי הופעה בבית משפט, שאז זה חובה. אבל מה שחשוב באמת, שקמה ממשלתו החמישית של נתניהו, כמספר ממשלותיו של בן גוריון, אם כי נתניהו כבר למעלה משנה מעבר לתקופה שבן גוריון כיהן כראש ממשלה למעלה מ-14 שנים, בן גוריון בקושי 13, ואני אומר שנתניהו גם יזכה להרכיב את ממשלתו השישית. אין לי צל של ספק, והערכות שלי מלפני כשנה וחצי, אחרי בחירות מועד א', שנתניהו יהיה ראש ממשלה עד כסלב תשפח, שזה נובמבר 27. טוב, מעניין. אלי ציפורי, ערב טוב. ערב טוב. הגעתי אתה... שפטל כן. לירושלים, והייתה לנו שיחה שבה שפטל אלה רעיון לפרקליטי נתניהו על פתיחת המשפט, טיעון מצוין, אני מניח שהוא יביא אז אותו. אני ארשום לי, טיעון, טיעון, משפט. אני מניח שהוא יביא אותו בהמשך. טוב, מעניין. בינתיים אנחנו מן הסתם ככה נתעסק בכל הדברים ככה מסביב. מה אתם אומרים על הכנסת החדשה, כותב יובל רועימי, על ההרכב. הכנסת איננה חדשה, הכנסת... כן, הממשלה. הרכב הממשלה. הרכב השרים והשר לענייני מים, טחינה, חומוס וכל היתר. תראה. הספסוף האולפנים, המחבל התקשורתי, עוסק באופן אובססיבי, זה 3-4-5 ימים, במספר המנופח של השרים. אגב, לא רק הם, גם אני. אני גם חושב, זה מספר מאוד מנופח. כן, אבל... אם היו נכנסים עוד עשרה, אם היו נכנסים עוד עשרה. אבל בו בזמן, סליחה, אבל בו בזמן, האולפנים כל הזמן מלבים את האש על שרי הליכוד המקופחים. כלומר, כן, פתאום זה מעניין אותם. זה ברור, זה ברור, כן. זאת אומרת, גם שהשרים לא יהיו מקופחים, וגם לילל על 36 שרים. הממשלה יכלה לקום אך ורק אם ההרכב שלה יהיה כזה. נקודה. החלופה, בחירות מועד ד'. בחירות מועד ד' כפול 10 שרים. הוצאת כספי ציבור, מעבר לנזקים הכלכליים מבחירות מועד ד' שיכולים להגיע לעשרות מיליארדים בתפקוד של כלכלת המדינה, בזה שפירושו של דבר שבשנת 20 גם לא יהיה תקציב, לא יהיה תקציב לשנת 20 בבחירות מועד ד', והנזקים הם באמת לפחות ב-20 מיליארד שקל, לפחות. וכאן המספרים הרי הם רמאים, הם יצרני החדשות השקריות הכי גדולים במזרח התיכון, אם לא בעולם כולו. מיליארדים של שקלים עולים המשרדים החדשים, איזה שטויות. כל משרד חדש שהוקם, זה יהיה משרד קטנטן, עם צוות קטנטן, וכל משרד כזה עולה בקושי 15-20 מיליון שח בשנה. אז אנחנו נפרק עוד מעט את המשרדים, נדבר עליהם עוד מעט, אבל אלי, כלכלית. בוא נדבר עכשיו כלכלית, ממשלה חדשה, מול בחירות, כל הדברים האלה, ובכלל מול היעד שיש לנו על הראש, כל הסיפור של הקורונה להחזיר את ישראל לשפיות. אז רק משפט אחד על העניין של ממשלה מנופחת. אני גם לא מאושר ממספר השרים, אבל צריך, כמו ששפטל, לשים את הדברים בפרופורציה. זה לא שנוספים, נוספת איזשהו, נוספים תקציבים למשרדים האלה, ואני אקח לדוגמה את המשרד להשכלה גבוהה, שפוצל למעשה ממשרד החינוך, ויש את התקציב השכלה גבוהה שעבר איתו. שהיה בתוכו במשרד נכון, קודם. נכון, ועבר, וככה זה עם כל המשרדים. מה שכן, נוספו פה
פה תקציבים של שכר מנכ״ל נוסף, שכר עוזרים נוספים. עובדים, כמובן. עובדים וכדומה, שבסך הכל זה נכון, ואני לא מזלזל בזה עשרות מיליונים, זה לא מאות ולא מה שמתארים. ואני רוצה שוב, בהמשך למה ששבתל אמר, עלות ישירה, רק ישירה של בחירות חדשות, זה בין 700 ל-800 מיליון שקל. אני לא רוצה להשוות את זה לתקציבים אחר, אני אשווה את זה לתקציב תאגיד השידור, 700 מיליון שקל, אז קצת פרופורציה בפסטיבל לצביעות הזאת, ואני לא מצדיק את המספר. דרך אגב, עלות ישירה של בחירות, כולם אומרים, היא למעשה 3 מיליארד שקל. אם אתה... לא, אם אני לוקח את יום השבתון. אם אני לוקח את יום השבתון, שבו העובדים מקבלים שכר מלא, ולא עושים כלום. נכון, אבל מצד שני, יש צריכה מוגברת, אז בבתי קפה וכדומה, אז זה מקזז. אז הכסף נשאר בשוק איכשהו. אני אומר שפרופורציונית, זה תקציב מאוד מאוד נמוך. לא, אין פה תוספת תקציבים, יש פה תוספת עלויות של מה שמסביב, של ניהול משרד. זהו. אבל בואו נחזור לעניין הכלכלה. תראה, לישראל כץ, אני אומר, תהיה אתגר מאוד גדול, והמבחן של הממשלה הזאת, לדעתי, לא יהיה במספר הנופח, אלא ביכולת שלה לכפות על המגזר הציבורי קיצוצים משמעותיים, אין בשכר של הבכירים ואין בפנסיות התקציביות המנופחות, ואני בטוח שזה יעלה על השולחן, ואם הממשלה הזאת בראשות נתניהו ושר האוצר החדש ישראל כץ יסכילו לקצץ בפנסיות, זה עניין של מיליארדים. ככה שכל העניין הזה של תוספת המשרדים, עשרות מיליארדים, זה בטל ב-60. מה שחשוב זה כרגע הקיצוצים. אלעד מחדד את זה, הוא אומר, זה לא הממשלה, אבל שרצינו, הוא כותב גם כאן שמות של אנשים, גנץ, אשכנזי וכו' וכו', שרצינו, בוא נגיד, יש הרבה שרצו את גנץ ואשכנזי, יותר ממיליון, צריך לומר, אבל עדיין הרוב הגדול לא רצה אותם. רגע אחד, קודם כל, 60% ממצביעי כחול לבן בעד המהלך של כחול לבן, כלומר, ממה שנשאר מכחול לבן. כך שקודם כל... זה לא אומר שהם בעד, זה לא... לא. 60... אני מדבר על המהלך של כחול לבן להצטרף לממשלה. נובח כל הזמן לפיד, בגדו בהבטחות בחירות. קודם כל, החוצפה שלו לדבר על בגידה, הרי הוא גנב בחירות. הוא נשבע בנקיטת חפץ, שלא תהיה שום ממשלה, הוא ויעלון וכולם, הם נשבעו בנקיטת חפץ, שלא תהיה ממשלה עם המשותפת. דקה אחרי הבחירות, הם התחילו בכל הכוח, כשהדובר הראשי זה אופר שלח, ללכת בכיוון של יודנרט. זה לא ממשלה הייתה, זה יודנרט תחת השליטה המוחלטת של יזבק. זה מה שהם רצו, זה גניבת בחירות. משום שאם כחול לבן היה אומר, אנחנו הדבר הראשון, איך שהקלפיות נסגרות, אנחנו פותחים במום כדי להקים ממשלה עם יזבק, והסרסור של השהידים אחמד טיבי, והלאומן הערבי הפנאטי איימן עודה, אם כחול לבן הייתה אומרת שאת זה הם הולכים לעשות מיד, איך שהקלפיות נסגרות, הם לא היו מקבלים 20 מושבים בכנסת. לא היו מקבלים 20. אז מי שגנב בחירות ורימה את הציבור, יותר מכל אדם אחר, זה הנוכל הפוליטי הנמוך והרמאי הפוליטי הגבוה יאיר לפיד. אין לו שום זכות בכלל לצייץ. מה עוד? שרוב המצביעים של כחול לבן בעד המהלך הזה שלהם. זה אחד. שתיים, אני מאוד לא רוצה ממשלה עם כחול לבן. מאוד לא. אבל אין חלופה. החלופה זה ללכת לבחירות מועד ד'. לא יכלה, מבחינת המחנה הלאומי והליכוד ונתניהו, לא יכלה לקום בכנסת הזאת ממשלה טובה יותר מהממשלה הזאת. לא יכלה. למה? כי המחנה הלאומי יש לו 59. 59 אתה לא יכול להקים ממשלה. נקודה. נקודה. זה, אני מסכים, אני באופן אישי אפילו מעדיף בחירות מועד ד', אבל אני לא קובע. אני לא קובע, ורוב הציבור, הרוב המכריע של הציבור, לא רוצה מועד ד', וגם הרוב המכריע של מצביעי המחנה הלאומי. על זה אני יכול להקים לא איתך. רוצים. על זה אני יכול, זה שאין ברירה, לא. אין ברירה, אני יכול להסכים איתך, אבל זה שלא רובם רוצים, כל ה... ומחשבים אותנו כאתר של ימין, נכון? יותר ימין. כמובן שיש יותר, גם כולם אגב יותר ימין, כי יש יותר ימין בארץ. נכון. אבל צריך לשים את הדברים על השולחן. אבל בכל משאל,
בכל סקר שלא עלה, גם אם זה פייסבוקי וגם אם זה טלוויזיוני או משהו אחר, רוב מוחלט בעד בחירות. צריך לומר את הדברים האלה. רגע, אבל זה לא סקרים מייצגים. זה לא סקרים מייצגים. אבל אתה רואה זאת, מה... לעומת זאת, בסקרים מייצגים, ונכון, צריך לשים באמת ספק גדול, כי כל סקר הוא בסך הכל במסגרת תרבות הסקר שקר, כן? אבל סקרים מייצגים, כולם אומרים פה אחד, רוב מצביעי כחול לבן, וגם רוב מצביעי כל מפלגות המחנה הלאומי, מתנגדים לבחירות למועד ד' ומעדיפים ממשלת. חולק עליך לחלוטין, מכיר סקרים הרבה אחרים, כן. אני חושב שיש פה, אני מסכים, שפטל, שזה שיקוף של המציאות של הבחירות האחרונות, אבל יחד עם זאת, יש פה תחושה של חמיצות, כי כן יש בציבור הישראלי, בעם הישראלי, רוב לימין. נכון? יש רוב לימין, והרוב הזה לא משתקף היטב בממשלה הזאת, ולכן יש פה תחושה של חמיצות שאני מבין אותה. גם אני, שוב, אני אומר שהממשלה הזאת היא ממשלה עם אין ספור חסרונות. כן. אבל אי אפשר בכנסת הנוכחית, ביחסי הכוחות הנוכחיים בכנסת, לא ניתן היה בשום אופן להרכיב ממשלה טובה יותר עבור המחנה הלאומי. טוב. אל תשכח כן. דבר אחד. יש לנו פה מפלגה שהיא השותפה, שכל אחד ואחד מחבריה נשבע בנקיטת חפץ שלעולם לא ייכנסו לממשלה תחת ראש ממשלה עם כתב אישום. עוד מעט נקריא גם משהו מעניין שכתב היום אלי חזן מהליכוד, שבהחלט אני חושב משקף גם לא מעט דברים של הבלוף הזה שיש מסביב. אבל לפני זה אני רוצה, יש לכם שם את הסרטון, נכון, שביקשתי את הפרסומת, את הפרסום של הליכוד. תראו את הפרסום של הליכוד ערב הבחירות. אם תוכלו להראות לנו על המסך, כמובן, עם הכיתוב. ויש לנו את זה? הנה. And we took the risk on Golani Brigade, me personally. I don't feel wrong with them. I feel very proud with them. But I do feel proud. And we took the risk on Golani Brigade, me personally. אלי, אני אתחיל איתך. תסביר לי, אני באמת, אני שואל שאלה תם. איך נותנים לגנץ שאומרים שהוא סיכון לביטחון במדינת ישראל, לא רק בסרטון הזה, אלא גם עם הסיפור האיראני והטלפון והכל, איך נותנים לאחד כזה להיות, אני כבר לא מדבר ראש ממשלה, כי אולי הוא יהיה, אולי לא יהיה. שר ביטחון הוא כבר. תראה, פוליטיקה היא... לא מקבל את זה. ביטחון המדינה מעל הכל. אני אגיד לך. ביטחון המדינה מעל הכל, או ששיקרתם אותנו בסרטון הזה, או ששיקרו, זה לא, ולא שיקרו אותנו, אנחנו יודעים שלא, אבל לא ששיקרו אותנו בנושא האיראני, אני לא מכיר את המידע, את מה שיש בטלפון ומה שמספרים, אני יכול להגיד לכם שכמעט אף אחד לא מכיר, אבל כשסיפרו לנו את זה, אז או ששיקרו אותנו, לא שיקרו אותנו. ואם לא שיקרו אותנו, וגם אני מאמין כך, אגב, בגלל דברים אחרים, אבל אם לא שיקרו אותנו, אז משקרים אותנו עכשיו. כי אחד כזה לא יכול להיות ביטחון, זה מה שאמרתם. אתה מפחיד אותי עוד יותר. מלא, המערכת הצבאית היא מערכת משומנת, ואפילו גנץ כשר ביטחון לא יוכל לשנות אותה. מפחיד אותי שהאיש הזה יהיה ראש ממשלה עוד שנה וחצי. לא מפחיד אותך שהוא שר ביטחון? הרבה פחות מראש ממשלה. הרבה פחות ביטחון, מה? הרבה פחות מראש ממשלה, כי יש איזשהו מדרג בתפקידים. כן, אבל כל הקידום של קצינים עכשיו עם ראש מהשמאל, אנחנו מנסים לנקות את הצבא, ומביאים לנו עכשיו דבר כזה. אני חושב שלאורך התקופה הקרובה, בשנה הקרובה, הדברים, התחושה שלי, זו תחושת בטן, דברים יצוצו על גנץ. גם בעניין של הממד החמישי, בסופו של דבר תיפתח חקירה, גם בעניין ה... קלטות שלו, כפי שאני מכיר את יאיר לפיד, הוא נקמן ונטרן בצורה קיצונית, והוא לא ייתן לעניין הזה להיעלם. אני חושב אבל שבעיקרון אתה צודק, האיש הזה הוא לא מתאים. פשוט לא מתאים מה שאמר הליכוד לפני הבחירות. הוא נכון בהחלט, אבל בוא, אז יש איזושהי מציאות פוליטית. בדיוק. כן, שאחרי, אתה יודע, כמה הבטחות... לא מסכים עם זה. יש מציאות פוליטית לגבי שר מים אני יכול לקבל, לגבי שר ביטחון ומי שאתה שם אותו ראש ממשלה, לא יכול לקבל. טוב, כן. לא יכול, אני אומר לכם את האמת. מה זאת אומרת מציאות פוליטית? מציאות פוליטית לדפוק את עם ישראל? זה בסדר גמור שאתה לא יכול לקבל, זה לגיטימי לגמרי, אבל נתניהו יש לו שיקולים אחרים. השיקולים של נתניהו למנוע
בחירות מועד ד' ולהקים, ולא סתם, אלא למנוע את זה באמצעות הקמת ממשלה בראשותו עם אלה שנשבעו בנקיטת חפץ שלא יעשו זאת לעולם. ולכן, שוב, זה לא הממשלה האידיאלית. זה לא הממשלה שפיללנו לה במחנה הלאומי. אבל יש לנו רק 59, ולכן לא יכולה להיות בכנסת הזאת ממשלה יותר טובה. בחירות טוב. מועד ד' לא בא בחשבון. מה שבטוח יש עכשיו זו הפסקה קלה, ואנחנו מיד מיד נחזור. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, קצת תגובות מהבית, ירון רוטנברג כותב, איזה כיף לראות אתכם סובלים מהממשלה הזאת, אנחנו לא סובלים, אני בטח לא, אתה לא סובל, אנחנו מחייכים. אם יש שם חוסר אמון, זה הם יסבלו אחד מהשני, לא אנחנו. אנחנו מחייכים תמיד, והאמת, באמת של הדברים אני צריך לומר, אני תמיד, תמיד רוצה ממשלת אחדות. תמיד, אבל כשהרוב בא יהיה ימין, זה מה שאני רוצה, לא, הרוב עם אפשרות להעביר החלטות של 61, ואז שיצטרפו כולם, זה החלום, החלום באמת לראות ממשלה של 80 ו-85, ומספיק עם מריבות ה... שטותיות האלה, ועל כל מיני דברים שבסוף כולם מתיישרים גם ככה, אחרי כמה שנים בעניינים האלה. היית אומר לגנץ ריבונות לפני שנתיים, אולי מבין בך מה אתה רוצה ממנו, היום הוא כבר מדבר על זה, למרות שלא מאמין שתהיה, אבל זה סיפור אחר, בטח לא במלא. אבל רגע, עוד קצת תגובות. דונה דארי כותב, בועז היקר, תתקדם, הבנו את עמדתך, נקסט. ביי, לילה טוב. טוב, עוד תגובות, עוד תגובות, עוד תגובות. דוד דדון כותב, ואלי, בהמשך למה שאני אמרתי, איך אתה ושפטל יכולים לקבל את גנץ כראש ממשלה בעוד שנה וחצי? אני מניח שגם שפטל וגם גנץ, בלי לשאול אותם, בטוחים שגנץ לא יהיה ראש ממשלה בעוד שנה וחצי. אני לא בטוח, אבל זה בהחלט אפשרות. אני לא, אי אפשר להגיד, אני לא בטוח. באימור, מותר להאמר. אני לא בטוח. באחוזים, מה יותר? בלי האחוזים, במספר האחוזים. שוב, זה לא בטוח שהוא יהיה ראש ממשלה בעוד שנה. אתה חושב כמוני, ואתה... לא יהיה. ממש לא בטוח. לא יודע. אני אומר לא יהיה. בסדר. אבל עצם האמירה כבר נותן לו את ההכשר. וזאת הבעיה הזה. עכשיו, אלי חזן מהליכוד כתב היום דבר כזה, אמרתי, אני חייב לקרוא את זה. הוא צייץ, הוא כתב רשומה בפייסבוק, בספר הפנים. איך הרסתי? ספר הפנים. כבר אמרתי חצי וזה. שכחת בזה לגמרי. לא שכחתי, אני רגיל להגיד פייסבוק. אהוד אולמרט, הוא מצטט אותו. ביבי לא יהיה ראש ממשלה בוודאות. יאיר לפיד. עידן נתניהו מסתיים, גם טראמפ מבין. רבית אכט מהארץ, לא יודע, לא קורא אותה, אבל זה מה שהוא כתב פה. בחירות, סוף עידן נתניהו. גדעון סער, כל אדם שעיניו בראשו מבין שאין סיכוי שנתניהו יקים ממשלה. אביגדור ליברמן, כולם מבינים שעידן נתניהו נגמר. בבלוק הימין נערכים ליום שאחרי. בן כספית, אפס סיכוי, אתה לא מעניין אותי. אמנון אברמוביץ' ועודד בן עמי יעשו קדיש, אם אתם זוכרים, על נתניהו. כבר... זהו, ואיך אמר נתניהו ערב, כך כותב אלי חזן, מתחייב אני. תראה, גם ימין, גם משמאל, איך אמר הפעם הרב מלובביץ' אמר לו, כולם, נגדך, אתה תמשיך. תשמע, תמיד כדאי לשמוע את אברמוביץ', את בן כספית, ואת יתר הספסוף של האולפנים המחבל או תקשורתי, תמיד, אבל תמיד, ההפך, זה הנכון, זה מה שקורה. עכשיו, אחד הסיבות שהם כל כך מתאהבים את נתניהו, זה שכבר 11 שנים, כמעט כל שבוע הוא מראה כמה הם אפסים פרשניים, אפסים גמורים. הרי אמנון אברמוביץ' הזכרת אותו, הוא כבר בשנת תשנ"ט אמר שנתניהו סיים את הופעתו על במת ההיסטוריה, בלי להשאיר שום רושם, שום דבר משמעותי הוא לא עשה, כלום, יורד מעל במת ההיסטוריה, ואפילו לא יהיה הערת שוליים קטנה. אברמוביץ' עוד גזוקט. אתה מבין? כן. טוב, מנדל מאיטליה כותב לי שבחבד היה נהוג תמיד לומר, אם אתה רוצה לדעת כיצד לנהוג באיזה משהו מסוים, תשאל בשמאל ומה שיגידו תעשה. בדיוק, בדיוק. אני רואה שאתה מכיר את האמירה הזאת בחבד. טוב, אז זה בערך ככה. זה בדיוק מה ששפטי, צריך להקשיב לכל האברמוביצ'ים. ולדעת מה יקרה. לא צריך להקשיב להם בשביל לדעת מה יקרה. צריך לעשות מה שאתה חושב שצריך לעשות. אני תמיד נזכר ברינה כישלון. יום אחרי הנאום ההיסטורי של נתניהו בפני שני בתי הקונגרס, הסקר שקר העלה את הליכוד ל-24 מושבים בכנסת. אנחנו מדברים על הבחירות של תשע"ה, 2015. ואז רינה כישלון אומרת לנו, מכאן נתניהו
יכול רק לרדת. זה השיא. לא יכול לקרות לו דבר יותר טוב מכאן ועד יום הבחירות. אז אם היום הוא קיבל 24, מכאן הוא רק יכול לרדת. כלומר, הוא יקבל פחות. איך זה נגמר? כולם יודעים. טוב, רגע לפני מנדלבליט, אני חייב פה לקרוא מילה. אני לא אקרא את כל התגובה, אבל ישראל ביתנו עכשיו מוציאה הודעה, ציטוט של יושב ראש הסיעה, חבר הכנסת עודד פורר, עד לפני זמן קצר, יושב ראש ועדת הכספים. עשו שם הרבה רעש בעניין הזה. לא הסקפלו שמחנו. כן, והם מדברים על כך שפיזרו לעולים כל מיני דברים, ומפצלים במשרד וכולי, אני לא רוצה לקרוא את הכל. אבל אלי, לא היינו כאן במצב הזה? של? לא היינו במצב ההזוי הזה של הממשלה הזאת, שאנחנו צריכים לדבר על תיקים כאלה ואחרים, גנץ וכל הסיפורים האלה, עם ליברמן. נכון. אתה יודע מה, נגיד ככה, אם ליברמן לא היה בפוליטיקה הישראלית, היה היום 60 ומשהו מנדטים לימין. ברור. נכון, ליברמן הוא הגורם היחיד והעיקרי לזה שנגררנו לשלוש מערכות בחירות. צריך להדגיש את זה, ואתה יודע, אולי נגיד את זה ככה, הגורם היחידי שאין ממשלת ימין. נכון. נגיד את זה ככה, הפוליטי מתוך הכנסת, הגורם העליון לזה שהלכנו לשלושה סבבי בחירות, זה הדיקטטורה של בגץ, שפסלה את חוק טל בלי שום סמכות, תחת הכותרת, הוא לא חוקתי, הוא פוגע בשוויון, אין בשום חוק יסוד זכר למילה שוויון. אבל עדיין, מצביעי ליברמן הם מצביעי ימין ברובם. זה מה שחשוב. ואם לא ליברמן, אם פורר עומד בראש המפלגה הזאת, יש מפלגת ימין. חבל שעודד פורר, שהיה לזמן קצר מאוד יו"ר ועדת הכספים, לא לקח את המושכות לידיים, פרש עם שניים, שלושה חברי כנסת, ולא היינו מגיעים למצב הזה, כי הוא איש ימין מאוד מובהק, ועכשיו הוא ידחק, אתה יודע, לשולי האופוזיציה, במקום להיות היום שר. לדעתי, אם הוא היה פורש עם שניים, שלושה חברי כנסת, נצטרף לאורלי לוי, הייתה ממשלת ימין, צרה אמנם, והוא היה שר בכיר. לא צרה, זה חזקה. זה הייתה... חזקה מאוד. כן, אבל צריך לזכור שעודד פורר וחבריו שם, שלא עשו את המהלך הזה, זה ייזכר, גם למצביעים שלהם. הבטיחו להם כל הזמן, אנחנו נהיה, אנחנו נהיה, אנחנו נהיה, והם לא. דרך אגב, אני אמרתי את זה כמה פעמים באולפן הזה. קודם כל צריכה לקום ממשלה בראשות נתניהו. אחר כך אני צופה את ישראל ביתנו מתפרקת. כמה זמן ישראל? ביתנו כבר בפוזיציה? מאז שהוא עזב את משרד הביטחון? שנתיים בערך. שנתיים הוא לא היה במשרד הביטחון, ועוד בחירות. אפילו לא, שלוש שנים. לא. טוב, אם אתה נבדוק את זה, בואו נבדוק, אנחנו כבר נבדוק. נובמבר 18. כבר נבדוק את העניין הזה. אבל הוא הודיע, נכון, בנובמבר 18 להתפטרותו, הקומפיוטר שפטר. זה לא שנתיים. אבל שוב, אני בהחלט צופה אפשרות ריאלית ביותר, התפרקות של ישראל ביתנו, משום שברור לגמרי שהמפסידים הכי גדולים של הממשלה הזאת, זה ליברמן ולפיד. והאופק הפוליטי של ליברמן הוא גרוע ביותר, משום שהוא יידרדר עד כאלה תאומות שהוא היה מוכן להיות הפודל של יזבק. הוא היה מוכן להקים ממשלת זדון, ליתר דיוק יודנרט, יחד עם יזבק, העיקר לסלק את נתניהו. ואת זה הבוחרים שלו, שהם אנשי ימין מובהקים, והוא אמר כל הזמן, המשותפת זה חבורה של בוגדים, והוא צדק, והוא הסכים להיות פודל של חבורת בוגדים, כפי שהוא מגדיר אותם. כפי שהוא מגדיר אותם בלשונו, עד ממש היום האחרון של מערכת הבחירות, מועד ג'. עד היום האחרון. ולכן אין לו שום אופק קיומי בבחירות הבאות, ולכן אני צופה את חלק מחברי הכנסת של ישראל ביתנו, שלא יסכימו להתאבד פוליטית, פורשים מישראל ביתנו, ואז אנחנו במשחק אחר לגמרי. אז אנחנו עם יכולת להקים ממשלה לאומית צרה ויציבה וטובה. רוני כותב לנו, אל תהיו נאיבים, ליברמן לא נמצא שם לא בגלל נתניהו, בגלל מערכת המשפט, הפרקליטות, אין הסבר אחר. זה נכון, רגע, קודם כל נניח שזה נכון, זה עדיין לא סותר את מה שאני אומר, לגבי חוסר הרצון של הח"כים שלו להתאבד יחד איתו פוליטית. נכון. אין לזה שום קשר. זה ללכת עם הראש בקיר, כי הציבור שלהם גם יזכור את זה, שהבטחתם לנו, הבטחתם. ואנחנו נכנסים עכשיו
לך תדע לכמה שנים עוד באופוזיציה. כן. היום גם אין בהם צורך. ההספק של ליברמן... גם הם רוצו להיכנס, לא צריך אותם. נכון. אין בהם צורך. הוא ספג מכה קשה, כי הוא זה שהטביע את, אתה יודע, את, את המשפט הזה, אנחנו נוציא את נתניהו לפנסיה, כן. ועשה איזה רק ממניעים אישיים באיזשהו, אתה יודע, באיזשהו נקמנות. פוז, נכון, נקמנות בפוזה של אני עם אג'נדה אנטי דתית וכדומה. הרי כל הסיפור הוא, כל הסיפור זה נקמנות, יריבות אישית עם נתניהו, רק המחשבה שלו שנתניהו... עד כדי הליכה משותפת עם יזבק. נכון. להיות הפודל שלה. עד כדי כך הוא יידרדר. בואו בדקה וחצי, רינת כותבת, שואלת מה עם ימינה, גם משם הם היו צריכים לפרוש. אני ככה מריח שאולי בהמשך, ואני יודע שיש ניסיונות כאלה, למשוך את סמוטריץ' פנימה. לא שזה כזה משנה כבר, זה לא משנה את הממשלה, את ההרכב שלה. ימינה, בואו נזכור את הדבר הבא. בבוקר שלאחר הבחירות מועד ג' עדיין, וגם אני חשבתי ככה, שיש סיכוי שתהיה ממשלת 61. הוציאה ימינה מכתב דרישות לנתניהו עם 6 ח"כים, 4 שרים, שר ביטחון, שר משפטים, שר תחבורה ועוד שר, אני לא זוכר. ואז אמרת לי שנסענו הביתה, היא לא תהיה בממשלה. בדיוק. אמר לי את זה בפלוסון שיצא המכתב. אין דבר כזה, מה זה? מה זה הדבר? למה הם ניצלו באופן ציני, כוחני, בריוני, את העניין שממשלת 61 לא יכולה לקום בלעדיהם. ממשלת 61 לא יכולה לקום בלעדיהם, לכן מפלגה, הרי, הם הרי שישית מהליכוד. שישית. שישה מול 36, זה שישית. כן? ויש להם את החוצפה לדרוש שניים מחמשת התיקים המרכזיים שיש בממשלה. 40% מהתיקים החשובים, סיעה של 6. זה תת תרבות פוליטית, זה סחטנות חסרת מעצורים, והסוף, הנה הסוף. טוב, אנחנו נצא להפסקה קלה אחרי הטיעון מעניין. עוד מעט. האופן הפתוח, חזרנו, חברים יקרים. אתמול הייתה מחאה בכיכר גורן בפתח תקווה. בנושא של מנדלבליט, דרישה שיתפטר. אני שמה, ביקשתי שיפטרו, לא צריך שיתפטר, שיפטרו ויעשו את המהלך. אני נכנס עכשיו לדברים האלה, אבל יש לך כן, תובנה מעניינת מאוד בעניין הזה. כן. תראה, היום הייתי בבית המשפט המחוזי בירושלים. בתיק של הסגרה. 2 מטר מפה, צריך לומר, כן. קרוב אלינו. בתיק כן. של הסגרה. עכשיו, הליך הסגרה הוא שונה מהגשת כתב אישום. במה? כל כתב אישום כתוב, המאשימה מדינת ישראל. בהליך הסגרה המבקש, היועץ המשפטי לממשלה. כלומר, רק הוא מוסמך על פי חוק להגיש בקשה לבית משפט להסגיר את פלוני או אלמוני למדינה שמבקשת להסגיר אותו. עכשיו, אני התכוונתי לטעון את הטיעון הבא. הואיל והיועץ המשפטי, רק הוא מוסמך לחתום על בקשה, אין לנו למעשה יועץ משפטי. מדוע? אין חולק שהכושר, התבחינים שיועץ משפטי חייב לעמוד בהם כדי לקבל את התפקיד, הם אותם תבחינים ששופט עליון. בין התבחינים, וראינו את זה היטב במקרה של השופט בדימוס דנציגר, כששופט בית המשפט העליון נמצא בחקירה פלילית, או כאשר מישהו שרוצה להתמנות לשופט בבית המשפט העליון, הייתה לו חקירה פלילית, אין חולק. הוא לא יכול להתקרב לבית המשפט העליון, אלא אם כן התיק נסגר בחוסר אשמה. בדיוק כמו שקרה עם השופט דנציגר, החקירה הסתיימה, התיק נסגר בחוסר אשמה, הוא חזר לכס השיפוט בבית המשפט העליון. מנדלבליט כיועץ משפטי חייב באותו עניין. כלומר, הוא לא יכול להיבחר לתפקיד אם הוא היה בחקירה פלילית ואין חולק שהוא היה, והתיק לא נסגר מחוסר אשמה. אם הוא לא נסגר מחוסר אשמה, המינוי שלו לא תופס. למה דומה הדבר? לפלוני שזייף תעודה שהוא עורך דין, ועבד כעורך דין כמה שנים, התמנה לשופט, והתחיל לשלוח אנשים לבית סוהר, ואז פתאום התגלה שהוא בכלל לא למד משפטים,
והתעודת בוגר שלו היא מזויפת. האם רגע אחד יישאר מישהו שפט אותו למאסר בבית הסוהר? תוך דקה. לא, אותו דבר כאן. מגיש מנדלבליט בקשה להסגיר את פלוני, הוא לא יכול להיות יועץ משפטי בכלל. המינוי שלו בטל מעיקרה, משום שאין חולק. וזה יש מכתב גלוי של ויינשטיין לנתניהו משנת תשע"ה, שבו הוא מונה את ארבעת הסיבות שהתיק נגד מנדלבליט נסגר. ואלו הם. העבירה היא ברף הפלילי הנמוך. לא, הוא לא. ההגדרה היא התנהלות בעייתית ברף הנמוך. זאת אומרת, עבירה פלילית ברף הנמוך. זאת אומרת, לא שאין עבירה, להפך. לא רק חוסר אשמה, יש אשמה. הלאה. הנזק קטן, כי זה נמשך זמן קצר ביותר, וגם עבר ללא רבב. לזה קוראים בלשון משפטית זוטי דברים. כלומר, האדם עבר עבירה, קובעים את זה מפורשות, כמו שקבע את זה היועץ המשפטי לממשלה, אבל מה? אין עניין לציבור בגלל ארבעת הסיבות שמנע היועץ המשפטי למצות איתו הליך פלילי ולהגיש נגדו כתב אישום. זה כל דבר בעולם חוץ מלסגור את התיק בחוסר אשמה. עכשיו, בית המשפט העליון לא היה מודע לזה בכלל. למשל, השופט סולברג לאחרונה באחד ההחלטות בקשר לעניין של החיסיון של הקלטות של מנדלבליט, כתב דבר חסר שחר, שהתיק נגדו נסגר בחוסר אשמה. לא מיני ולא מקצתי. כי אם התיק לא נסגר מחוסר אשמה, הוא לא יכול להיות יועץ משפטי. והמינוי שלו בטל מעיקרה, הוא לא נכנס בכלל לתפקיד, וכל מה שהוא עושה כיועץ משפטי בטל. תראה, אם הוא מגיש כתב אישום נגד מישהו שרק הוא יכול להגיש, והייתה הרשעה, זה לא הרשעה שלו, זה בית המשפט, זה לא בטל. אבל מהלך שלו, למשל, הגשת בקשת הסגרה, למשל, רק היועץ המשפטי לממשלה מוסמך להגיש כתב אישום נגד ראש הממשלה. כתב האישום שלו לא יכול לעמוד לרגע, משום שהוא לא יועץ משפטי, משום שהחקירה הפלילית שלו... שהמינוי שלו נולד בחטא, בוא נסביר מי שלא מבין. הוא בטל מעיקרה, הוא לא קיים, הוא בחוסר סמכות. הוא בחוסר סמכות. הממשלה לא יכולה למנות יועץ משפטי שהיה נתון בחקירה פלילית, והתיק לא נסגר מחוסר אשמה. אלא מאי, למה כל זה אני טוען באולפן ולא בבית משפט? היה דיון ארוך על בקשה שלנו שגם התקבלה לקבל ראיות שהפרקליטות לא רצתה לתת. ואז השעה הייתה כבר רבע לשלוש. השעה מאוחרת. והדיון נדחה לחמישי ביולי. אז הטיעון עוד יגיע. כן, כן. הטיעון עוד יגיע. תתכוננו מה לענות לו. הנה, קיבלתם השופטים. אבל שזה יכול להיות טיעון טוב לפרקליטי נתניהו עם פתיחת משפטו. אבל עזוב רגע את הטיעון ומשפטו ופתיחת משפטו רגע לפני. שומעים את זה כאן. אין פה פרשנות אחרת. זו המציאות. המציאות היא שיועץ משפטי לממשלה לא יכול להיות אם הוא נחקר, והתיק שלו לא נסגר מחוסר אשמה. נקודה. והוא לא נסגר מחוסר אשמה. זאת אומרת, אנחנו יש לנו את כל המידע, את הפרמטרים. בכתב גלוי. ואומר את זה היועץ המשפטי לממשלה הקודם. עכשיו רגע, אם זה ככה, וזה מידע, בוא נגיד המידע, נגיד שהוא חדש, אוקיי? המידע הוא לא היה חדש, הוא לא היה מובן ככה. אוקיי? נגיד שעכשיו מבינים את זה, רואים אותנו שרים, חברי כנסת כל פעם צופים פה, וגם מסמסים לפעמים, הם רואים את זה. מדוע הם לא מפטרים אותו? יש שאלה? בממשלה הזאת אי אפשר לעשות את זה. יכלו לעשות את זה קודם? יכלו לעשות... יכלו לעשות את זה קודם. נו, ולא עשו. ולא עשו, אבל שוב, היו עושים את זה, בגץ היה פוסל את ההליך הזה, ממשלת מעבר לא מוסמכת לקבל החלטה מהסוג הזה. אבל צריך לחדד עוד דבר, בועז. ביום שישי, איילה חסון חשפה לדעתי דבר הרבה יותר דרמטי מאותם ציטוטים שאתה בעצם, אתה ויואב יצחק חשפו. היא חשפה שהפרקליטה המלווה של תיק הרפז, של פרשת הרפז, של נושא פרשת מנדלבליט אשכנזי, עורכת הדין טוני גולדנברג, הכינה כתב אישום נגד מנדלבליט, שבו היא כתבה בפירוש, שיקר למבקר והדליף מחקירה לאשכנזי. הייתה טיוטת כתב אישום נגד מנדלבליט מוכנה בפרקליטות, וכנראה
ששי ניצן החליט לבטל אותה ולהמאם את כל סיבת הסגירת תיק ואת גנזת כתב האישום. זה מדהים, יש כתב אישום נגד... ואני אומר מעבר לזה, אני אומר מעבר לזה, אני משוכנע במאת האחוזים שכתב האישום נגד נתניהו הוא תוצאה ישירה מהמינוי הבלתי חוקי של מנדלבליט ליועץ משפטי לממשלה, כי הוא עכשיו בידיים, מרגע המינוי הוא בידיים של הפרקליטות. עכשיו, למה הפרקליטות רצתה למנות יועץ משפטי בניגוד לחוק? כדי שהוא יהיה בידיים שלה. למה? כדי שהוא יגיש כתב אישום נגד ראש הממשלה. מה פתאום חשבו על זה אז כשמינו אותו? פשוט מאוד. אני אומר שהיה 100% בידי המשטרה מידע מודיעיני שנתניהו מקבל את הוויסקי והסיגרים מארנון מילצ'ן. היה מידע על מגעים בין נתניהו לבין ארנון מוזס בקשר לרצון של מוזס למנוע שתצא מהדורת יום שישי של ישראל היום. הם ראו בזה פוטנציאל לעשות פוטש פוליטי במסווה משפטי קלוקל וחסר שחר, ולאלץ את מנדלבליט להגיש כתב אישום כזה, שמה נפרסם באמת את העובדות שמונעות ממך באמצעות הקלטות להתקרב למשרת היועץ המשפטי לממשלה. הזכרת לי סיגרים, כל הדברים האלה, אוטוטו אני הולך לפרסם משהו מעניין, על אהוד ברק, איך הוא היה נכנס כשר ביטחון לבלפור וצועק שם, איפה הגלידה הירוקה שלי? גלידה פיסטוק. כן, איפה הגלידה הירוקה שלי? והסטייקים והכל, יש לנו כמה עדויות מעניינות, עובדים על זה. מה ש... כן, נשמעתי, הראיתי לך את החומר, כן. כן, בהמשך למה שאומר יורם שבתל. א', הייתה טיוטת כתב אישום מוכנה נגד מנדלבליט, וחשוב שיפרסמו אותה, בנוסף להקלטות. בית, גם מנדלבליט באותה פגישה אקראית עם דנה וייס, אמר, הגישו לי בהתחלה שנכנסתי לתפקיד, כל מיני מדעים מודיעיניים על, על נתניהו, בנוגע על, על אותו, אתה יודע, מתנות yeah. וכדומה. וכנראה מה שקרה שם זה בדיוק כפי שמתאר יורם. לחצו עליו להעמיק, להפוך את נתניהו ליד מודיעיני, ולשאוב כל פרט וכל מידע כדי להגיש כתבי אישום. זה דבר שלא יעלה על הדעת. פה, יש פה ניסיון הפיכה שלטוני באמצעות חוקים, מדינת באמצעות עומק, החוק. כן. מדינת עומק של הפרקליטות. של פקידים. כשהיועץ המשפטי הפיכה, בגרון תופסים ממש אותו. ממש הפיכה שלטונית של יועץ משפטי לממשלה שהוכנה נגדו כבר טיוטת כתב אישום. זה, זה, זה מדהים. כן, רק, רק להגיד לצופים שלנו מי שיש לו בעיה עם הפייס בערוץ 20, שם השידור ככה נפל ופתחו שוב. יכולים לראות ב-04-04, השידור שם נמשך, כן. מה שאני רוצה לסכם ולומר, חד משמעית, חד משמעית, כתב האישום הזה, הפשקביל הזה, הפוטש הפוליטי הזה במסווה משפטי חסר שחר, הוא תוצאה ישירה מהמינוי הבלתי חוקי ומחוסר הסמכות של מנדלבליט ליועץ משפטי לממשלה. חד וחלק. קשר גורדי בלתי ניתן לניתוק בין המינוי הבלתי חוקי וללא סמכות לבין כתב האישום הפשקביל, הפוטש הפוליטי נגד נתניהו. סובב ומסובב. חד וחלק. טוב, בואו נספיק עוד דקה וחצי ואולי נמשיך את זה אחר כך. מה תהיה ההשפעה? שואל אותנו יאיר אבישור מחולון. מה תהיה ההשפעה של אוחנה כשר לביטחון פנים? אני קודם כל אספר משהו קטן, ואז אחרי ההפסקה אנחנו נשמע את ההבנות שלכם מהעניין הזה, את התובנות שלכם. איך ששמעו במשטרת ישראל, ואני מספר לכם כאן, איך ששמעו במשטרת ישראל על כך שהשר אוחנה הולך להיות השר לביטחון הפנים, ניסו לעשות מכתף של מינויים על הראש שלו, ולעשות שם שינויים במשרד, שזה מה יהיה, יקבל את זה איך שיגיע. אבל השר אוחנה הרמומי הפעיל את האנשים שלו, ידע עוד רגע לפני, אני האמת בדקתי את העניין הזה, הוא ידע, והוא פשוט במשטרה, אמר לי גורם בכיר במשטרה, או שהוא הודיע להם, חברים, אתם לא עושים שום דבר עד שאני מגיע. שום דבר, כל מה שתעשו, אם זה נעשה בשבוע האחרון, אני מבטל. קחו את זה בחשבון. כך אוחנה בא למשרד שלו, וכך צריך להיכנס שר לכל משרד שלו. אגב, לא משנה אם הוא שמאל או מימין. אתה רוצה את התפיסה שלך, כך אתה צריך להיכנס. אנחנו חברים, נצא רגע להפסקה ומיד נעלה על השאלה הזאת. מה אוחנה יועיל במשרד לביטחון הפנים? מיד.
האולפן הפתוח, חזרנו החלק האחרון של התוכנית. עוד מעט אני אספר לכם על עתירה שקשורה לריקוד גלים, שצריך להגיע לבגץ כדי שיאפשר דבר כזה. כל שנה, זה כל שנה. עכשיו המשטרה, לא, עכשיו אתם הקורונה והמשטרה לא רצתה, עוד מעט ניגע בזה. לפני הכל רק רוצים לאחל החלמה מהירה לאמו של חברנו ארי שמה, היה צריך להיות גם כאן היום, ולקח את אמו לבית החולים, מקווה שהכל יהיה בסדר. אלי, השר לביטחון הפנים, אוחנה, שאל אותנו כאן יאיר אבישור מחולון. מה הוא יועיל במשרד? המשרד לביטחון פנים, אוחנה יועיל בכל משרד שלו יהיה. מבחינה תקציבית, הכי חזקים בישראל, קרוב ל-20 מיליארד שקל. חשוב להדגיש, זה לא רק משטרה, זה גם שירות בתי הסוהר. עכשיו, ה-DNA של המשטרה, אנחנו יודעים, הוא די דומה לפרקליטות. אותו שלטון פקידים, משטרה או פרקליטים, שהם ניסו יחד עם הפרקליטות, ומנסים עדיין לעשות הפיכה שלטונית. איך אני יודע שמבועלים במשטרה מבואו של אמיר אוחנה? זה בגלל שהלכו עליו אמים כבר בערוץ 12, כרגיל גורמים בכירים במשטרה, קצינים בכירים במשטרה, חוששים ממה שהוא יעשה לתקציב של להב 433 וממינויים. עכשיו, לאמיר אוחנה, כמובן אין יכולת להשפיע על החקירות, אבל יש יכולת כמובן להשפיע על המינויים הבכירים, כולל מפכ"ל חדש וכולל מינויים בכירים אחרים. גם חשוב להדגיש, על פי דוחות מבקר, גם האחרון, התנאים של החשודים בישראל משקפים סוג של מדינת משטרה. זה טלטולים, זה פשפשים, פשפשים, זה כתוב במפורש, תנאי מעצר מבישים, בתאים שיושבים שם מתחת לבתי משפט. הכל בגיבוי מערכת המשפט. הכל בגיבוי מערכת המשפט. בתי משפט, מתחת לבתי משפט, בדיון על מערכת העצר שנמשך בממוצע 7 דקות, הם יושבים שם שעות בצפיפות האיומה של מטר אחד מרובע. זה דברים שלא יאמנו במדינה דמוקרטית. זה דברים ששר יכול לקבל החלטה עליהם? בוודאי, בוודאי. חלק מהסמכות שלו הוא והיכולת שלו, זה כמובן דברים שצריכים להשתנות על פני אורך זמן. חלק מזה זה נמצא באחריותו, חלק באחריות הנהלת בתי משפט, אבל זו סמכות של המשטרה ושירות בתי הסוהר שהוא אחראי עליהם. ואני בטוח שאמיר, כפי שאנחנו מכירים אותו, ידע לעשות את הדברים האלה, ויהיה איזשהו שר, קוראים לזה לעומתי, הוא לא לעומתי, שסוף סוף יעשה איזשהו סדר במשטרת ישראל, על הפעם וחמתם של כל הפקידים האלה, בדיוק כמו הפרקליטות. תראה, קודם כל, המשטרה נמצאת במצב מחריד. כבר לפני 27 שנים, ויש לי את הדוח, אני מחזיק אותו כל הזמן במשרד, ושומר עליו כבבת עיני. קבע מבקר הפנים של המשטרה, אלוף אברהם אדן, שבמשטרה יש תרבות ארגון של שקר. ככה, במילים האלה, תרבות ארגון של שקר. עכשיו, אני אומר לך שמשטרת ישראל לפני 27 שנים, ביחס למשטרת ישראל דהיום, לפני 27 שנים זה זהב טהור. עכשיו, תאר לעצמך לאיזה תאומות של רמייה, שקר, כזב, נוכלני, התדרדרה המשטרה ונמצאת היום 27 שנים לאחר הדוח של אברהם אדן, שמאז המצב הוחמר פי 27. כל שנה הוכפל החומרה. ואין אדם באופק הפוליטי של מדינת ישראל שיש לו סיכוי, לא ודאי שיצליח. העסק כל כך רקוב שבכלל לא בטוח שהוא יצליח, גם אם הוא ינסה וגם אם יש לו כל הכישורים והיכולות. העסק כל כך רקוב שלא בטוח שיש מישהו שיכול לרפא את המשטרה מהריקבון העמוק, המחריד שהיא נמצאת בו. אבל אם יש אדם אחד בנוף הפוליטי הריאלי שיכול להיות בתפקיד כזה ולבצע את השינוי, לאור התפקוד המזהיר שלו בחודשים הספורים שהוא היה שר משפטים, לא היסס להתמודד עם מדינת העומק של הפרקליטות, ודרך אגב, יצא וידו על העליונה. נכון. יצא וידו על העליונה, כן? על הפן ועל חמתם של כל מארגני וחברי מדינת העומק של הפרקליטות, הוא מינה את דן אלדד לממלא מקום פרקליט המדינה, נקודה. חד וחלק, לא עזר לאף אחד כלום. כן, אבל אחר כך... לא, אחר כך, מה זה אחר כך? זה לפני יומיים שהממשלה באמת גמרה ויש ממשלה חדשה. זה לא...
כשהוא היה באמת בעל סמכות ויכולת ממשית לפעול, על הפעם ועל חמתם של כל הממצד המשפטי, ללא יוצא מן הכלל, הוא מינה את אלדד, ושתפקד גם 3 חודשים בתפקיד. והתחיל בבדיקת מנדלבליט. זה אישום, סליחה, זה מינוי מבורך. מינוי מבורך. אבל אפילו המינוי המבורך הזה, ספק אם יצליח להוציא את, את המשטרה מהתהומות המחרידים של שקר, רמייה, כזב, תפירת תיקים, התעללות בעצירים, הודעות כוזבות לבית משפט, מה שאתה רק רוצה, כל כך עמוק בתוך הבוץ, בתוך השחי הזה של השקר, הכזב והרמייה, שלא בטוח שאפילו מוכשר ובעל רצון ויכולת כמו אוחנה, יצליח להוציא את הספינה הזאת מהתאום העמוקה שהיא נמצאת בה. אחת הבעיות בועז בשני גופים האלה של הפרקליטות וגם של המשטרה, שהם למעשה ללא שום ביקורת אפקטיבית. גם המחלקה לחקירות שוטרים בפרקליטות היא לא ממש אפקטיבית, והפרקליטות אין שום ביקורת מעל אפקטיבית. לכן מה שחשוב פה שאין אחריות על לאנשים שסרחו או שיקרו, יש את כל הסמכות בלי שום אחריות בפועל. נכון, וזו הבעיה הכי גדולה שאמיר אוחנה יצטרך להתמודד איתה, גם אם יש שוטרים שסרחו. אני אתן לך דוגמה את הכי פשוטה. הבדיקה הזאת שאמורה להיות בתוך המשטרה על התרגיל החקירה אצל ניר חפץ, זה בינתיים נעלם. היועץ המשפטי לממשלה העביר את זה לבדיקה של המשטרה, בינתיים אין שום בדיקה, אין שום דבר, ואולי אוחנה יבוא ויזיז את כל הבדיקות האלה לאיזשהו כיוון. כי היה שם מעשה בלתי חוקי בחקירה הזאת, ללא שום ספק. ואף אחד לא לוקח אחריות על זה. אגב, איזה מין דבר זה שהוא העביר את זה לבדיקת המשטרה? כן. הרי כאילו המשטרה בודקת את עצמה, אז בשביל מה הקימו את מחש? לא שמחש הרבה יותר טוב, אבל למה לא העבירו את זה למחש? כדי לקבור את זה. ברור. איזה, אין. שבא, המנדלבליט הזה, מעבר לזה שהמינוי שלו לא תופס, לא תופס, כן? מעבר לעניין הזה, הוא מתפקד כיועץ המשפטי הכי גרוע מקום המדינה, הכי לא ישר, הכי חסר מעצורים, עושה כל הזמן בעניינים האישיים שלו, מנצל לרעה את כוח המשרה שלו, כדי שהציבור לא ידע ולא יקבל תמונה מלאה מהמעללים שלו, כפי שהם עולים משלושת הקלטות. כן, אני רוצה עוד להעיר הערה אחת בו, אז אני לא יודע אם שמת לה בסוף השבוע, הרי לאורך כל השבוע שעבר הוא תדרך שורה של עיתונאים על הפרשה הזאת, פרשת מנדלבליט אשכנזי, הציג את עצמו כקורבן, כמרדף, כמאוים, כמוטרד, ופתאום הוא באחת התגובות, באחת ההדלפות, אמר, אני מוכן לחשוף את הקלטת הזאת, אבל למי? רק לשופטי העליון, הוא כתב, הם ורק הם ישמעו את הקלטת וישפטו. למה מנדלבליט? קודם כל, זה לא קלטת, זה 3 קלטות. נכון, 3. שנית, הליכים שהם הליכים שלמעשה לא באולם פתוח. כי מה שמוגש אך ורק לעיון בית המשפט, הוא לא פומבי. והליך משפטי שאיננו פומבי, מגדירים אותו כהליך שהצדק לא יכול לצאת לאור, כי הוא נעשה בחושך. הוא נעשה במחשכים, במסתורין, בשני צדדים, הפרקליטות ובית המשפט. איפה הצד שכנגד? איפה הציבור? למה זה לא פתוח? כלומר, מספיק. ויש אמירה שאין נכונה ממנה. בהלכה זה נקרא מראית עין. במשפט הכללי זה נקרא הצדק לא מספיק שהוא נעשה. הוא חייב להיראות. ואם הוא לא נראה, יש חשד תמיד שהוא לא נעשה. ועל זה בדיוק כמנדלבליט צומח. גם כן, אני מניח שאשכנזי לא הסכים לפרסום הזה, אז זה סך הכל ספין שמנדלבליט יודע שהקלטת מעולם לא תשמע במסגרת בית המשפט העליון. הוא פשוט, אני אומר לך, חד משמעית, אם אני הייתי שם יד על הקלטת הזאת, אני הייתי חושף אותה. אז אפשר עוד לארגן לך לשים יד. אני מוכן. הנה, זרקתי אתגר. תהבו לי את הקלטת,
ואני אפרסם אותה. שלא בנמצא אצלי. הגו לי את הקלטת. שלא אצל בועז, צריך להדגיש. שלא אצל בועז. לא, לא. אני אעבור לך בזמן. לא, לא, מדובר על הקלטת שאותה שלוש קלטות. שלוש קלטות יש אצל... שנמצאות בכספת. לא, לא, זה מדובר שם על קטע אחד מתוך הקלטות. זה לא שלוש קלטות, אל תתבלבלו. אני קצת מכיר את החומר, אבל... אהבו לי את הקלטות הללו, ואת כל מה שזכות הציבור לדעת, אני אפרסם. יפה, אוקיי. כל הסירחון שעלה עד השמיים. ככה הוא הגדיר את זה. כן. צריך להדגיש את זה שוב ושוב. טוב, צריך לומר שבינתיים חברי הכנסת אפילו לא מוכנים לפרסם את הציטוטים שהוצאנו. גם את זה לא מוכנים. ואני חייב לומר שאת הקלטת הזאת שעליה חסון דיברה עליה, אני, את הקטע הזה, והיא לא ציטטה משם, אלא אמרה מה יש ברוח כן. הדברים, את זה אני לא מכיר. אני אישית לא מכיר, אבל אבו, בואו ננסה לקבל את זה. טוב. ככה, אני דיברתי על זה ממש בדקות האחרונות, בוא נדבר על זה שמוציאים לנו עכשיו הודעה שעמותת עם כלבי, שיוזמת את ריקוד הדגלים המסורתי כבר 30 שנה, היא רוצה לקיים אותו השנה, יום חמישי, בהתאם לנהלים של הקורונה, מרחקים, מסכות, כל מה שצריך. כן. בהתאם לנהלים, שידורים, כל מה שצריך, פנתה למשטרה כמה וכמה פעמים, המשטרה ענתה עם המון המון שאלות, החזירה המון שאלות, ובסופו של דבר, ככה הם אומרים לנו, נעלמה. ננסה אולי, אם נספיק, לא נספיק עוד להביא תגובת משטרה, אבל אומרים לנו שהיא נעלמה. זה לא ענתה להם, וזה הביא את העמותה, בלית ברירה, לעתור כן. לבגץ. אגב, בשביל זה בגץ קיים. בדיוק זה סוג העתירות שבשביל זה יש בגץ. עכשיו, מה תהיה התוצאה? אני מניח שבגץ... בגץ היא לזרום איתם? לא, לא, כן. או שיחזיר למשטרה? אני מניח שבגץ... יאשר את זה, כמו, דרך אגב, כל שנה... שלא יקבע לדיון ביום שישי. כל שנה, כל שנה, ללא יוצא מן הכלל, יש עתירות, משהו, כן. יש עתירות של ארגוני שמאל אנטישמים, שטופים בשנאת ישראל, שממומנים על ידי גורמים זרים אנטישמים פנאטים, נגד מצד הדגלים, ובגץ מעיף לכל הרוחות את כל העתירות הללו, וכל שנה מתקיים מצד הדגלים, ואם ירצה השם, כמו שאומרים, הוא יתקיים גם השנה. אם ירצה השם, יתקיים גם השנה, אז זה ריקוד גלי מאוד איפה שם, כן. הבטחת גלית פיסטוק. אני מסתכל. כן, לא, לא, לא בתוכנית הזאת. תן לי להוציא, זה יש לי הרבה חומר שם. אנחנו נוציא, נוציא, רק אמרתי שידעו שכשדיברו כל הזמן נתניהו עם גלית פיסטוק, מי שאכל ממנה המון, איך אמרו לי, חצי קילו לפחות שהוא היה מגיע. כל כך נכון. אני לא יודע אם תמיד זה היה חצי קילו במידות האלה, אבל זה מה ש... אהוד ברק, כשהיה מגיע, כששר ביטחון לבלפור, היה מבקש את הגלידה. לפעמים הוא היה יושב שם על הפסנתר, מנגן לו, טוב, בהזדמנות אנחנו ככה נפרסם יותר, כן. אני אומר ששפטל אומר דבר כל כך נכון. בגץ הפך לאיזו סניף של השמאל מבחינת עתירות פוליטיות, ומשמש הרבה פחות בתפקיד המקורי שלו, שזה עתירות כמו שאנחנו מדברים עליהן. כן, זה למשל... בלי צל צילו שספק, יש פסיקה עתיקת יומין של בגץ בנושא חופש ההפגנות. שנים לפני חוק יסוד כבוד האדם וחירותו ולפני כל דבר אחר, ושבגץ נהנה מאמון של 95-98% מכל שכבות הציבור ללא יוצא מן הכלל, הוא ידע את מקומו. ומאז שהוא לא שמע באזהרות שהזהיר הנשיא לימים של בית המשפט העליון, השופט זיכרונו לברכה, משה לנדוי, אוי ואבוי לנו אם אנחנו נגלוש לשדה הפוליטי. נאבד את האמון, נפסיק להיות בית משפט, נתחיל להיות בית שופטים, שבו השופטים פוסקים לפי השקפת העולם שלהם. טוב. כן? וזה חיסל את בגץ. אורדן יורם שפטל, תודה רבה. תודה גם ציפורי, לך. תודה רבה גם לך, תודה רבה גם לכם, ולסיים רק חברים יקרים. קמה לה היום ממשלה, נבחרי הציבור, אנחנו אוהבים יותר, אוהבים פחות. חשובה אחדות בעם ישראל, חשובה אחדות גם בקרב נבחרי הציבור, והם נבחרו, והם נכנסו לקואליציה עם הממשלה, הם קיבלו את התיקים, אנחנו צריכים לכבד, לא יעזור כלום, אנחנו נמשיך לבקר את מי שצריך לבקר, מימין ומשמאל, משמאל ומימין, אבל נכבד, כמו שתמיד אנחנו משתדלים לכבד את מי שכבר נבחר ונמצא. אלה נבחרי הציבור, יש חלק שבחרו בהם, יש רבים יותר, פחות. אנחנו צריכים לשמור
על עם ישראל שלם ומאוחד, יחד עם נבחרי הציבור שלו, זה מה שהכי חשוב. עד כאן האולפן הפתוח, אנחנו נהיה כאן גם מחר, תוכנית נוספת, המשך צפייה מהנאה, ולילה טוב מירושלים.